שלום לכולם, אני יונתן סרוצ'קין, אני חוקר בפורום קהלת במחלקה הכלכלית. פורום קהלת, למי שלא יודע, הוא מכון מחקר עצמאי שיושב בירושלים, שעוסק בתחומים של ריבונות, משילות וחירויות פרט. אני כאמור חוקר שם במחלקה הכלכלית. חנייה היא סוג של אחות קטנה של כביש. היא בעיקר מעצבנת אותנו. כנושא של מדיניות היא זוכה להתעלמות כמעט גורפת, וכשמדברים עליה זה בהקשרים פוליטיים. באים לראש העיר ואומרים למה אני לא מוצא חנייה, או מתעצבנים, ומבחינת ראשי הערים הכיוון הוא הפוך. בואו נחלק סוכריות לאנשים, נחלק לאנשים חנייה בחינם, תווים, כחול לבן, כל מיני דברים כאלה. בירושלים לפני כמה ימים הכריזו שעה ראשונה חינם לתושבי העיר בכחול לבן. את בעיית הפקקים זה כנראה לא יפתור. אף אחד לא רוצה לגעת בזה, אף אחד כמעט לא רוצה לחשוב על זה. כולם מתרחקים מזה, יש לזה תחושה כזאת של צרעת, אנחנו לא רוצים לגעת בזה. ואפילו כשהתחלנו לדבר על חנייה בקהלת, גילינו דבר ראשון שחסר המון מידע. הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה למשל, יודעת כמה אייפדים יש בכל בית, והיא יודעת כמה מחשבים וכמה מכונות כביסה, אבל היא לא יודעת איך ואיפה אנשים חונים, אם זה בבית, אם זה חנייה צמודה, אם זה ברחוב, אם זה במקום העבודה, מי משלם על זה ודברים כאלה. הנתון הראשון שמצאנו לנכון להתייחס אליו היה בנוהל פרט. למי שלא יודע, הנוהל שלפי משרד התחבורה בודק באיזה פרויקטים תחבורתיים כדאי להשקיע. שם חנייה מוערכת ב-80,000 שקלים או בשווי שימוש של 8,000 שקל בשנה אם זה נחסך. הכפלנו את זה בכמות המכוניות בארץ מתוך הנחה שיש לפחות חנייה אחת לכל מכונית. כמובן שזה בפועל זה יותר. בחסם תחתון, אם נכסה את הארץ בחנייה, זה בערך בין 25 ל-50 קילומטר רבוע. והמטרה שלנו במחקר היא הייתה כזאת: אנחנו באנו לבנות מפה טובה יותר של החנייה, להבין מה קורה פה בעצם, למפות את המדיניות השונה. מצאנו בערך 15 גורמים, רשויות, רגולטורים וגופים שונים שיש להם השפעה על איך ואיפה ומתי אנחנו חונים. אנחנו רוצים להראות הקצאה לא יעילה של מדיניות, ואנחנו רוצים להציע את ההצעות שלנו. אז דבר ראשון שאנחנו עשינו, הדבר הראשון שעשינו זה ניסינו למדוד כמה חניות יש בארץ. התייעצנו עם הרבה מאוד מומחים, אנשים לא ידעו את המספרים, הם נחשפים פה פעם ראשונה. זה מחקר ראשוני, אנחנו רק התחלנו אותו, אנחנו התחלנו לספור ולנסות לאמוד כמה חניות יש בארץ באופן כללי, חניות רחוב. הדרך שעשינו את זה לקחנו סטודנטים, הושבנו אותם מול גוגל סטריט ויו ואמרנו תיסעו דרך המחשב במדגם מייצג של רחובות, וזה מה שגילינו. ירושלים הנתון הוא נמוך בגלל ירושלים המזרחית, אין שם הרבה מקומות חנייה, אבל הדבר העיקרי שעולה מהנתונים זה שאין עוד חניות. כלומר, אין ממש השפעה על ההיצע. העיריות די דומות אחת לשנייה, הכמות היא בערך 120 חניות לקילומטר כביש בכל עירייה. תכפילו את זה בכמות באורך הכבישים בתוך העיר, תגלו כמה חניות יש. כלומר, אי אפשר לשחק, ההיצע פה הוא קשיח מאוד ומוגבל, ואי אפשר לשחק איתו יותר מדי. לקחנו את הנתון הזה וחילקנו במספר החניות שרשומות בכל עיר. פה דווקא קיבלנו מנעד מאוד מאוד רחב, וגילינו שההיצע לא נגזר מהביקוש. כלומר, אם יש הרבה חניות בתוך עיר מסוימת, כמו ברמת גן, הרבה מכוניות בעיר מסוימת, כמו ברמת גן או בכפר סבא או בירושלים, היצע החניות ברחוב לא יעלה. כלומר, אין איזושהי מדיניות שאנחנו יכולים להצביע עליה שתגדיל את מספר החניות ברחוב. כן, זה מספר המכוניות שרשומות בכל עיר, חלקי מספר מקומות החנייה ברחוב שיש באותה עיר. אוקיי? ברמת גן, כן, ברמת גן יש בין
3.9 ל-4.5 מכוניות על כל חניית רחוב, כן. אנחנו כמובן נרחיב גם את החיפושים ואת המחקר שלנו ונוסיף לפה עוד ערים בהמשך. אנחנו עשינו פשוט במהלך המחקר אנחנו חילקנו עשינו שני מדגמים בשביל לראות כמה אנחנו טועים ובשביל לשפר את הצורה שבה אנחנו דוגמים חניות, אז חילקנו את רמת גן לשתיים. הנושא הבא הוא תווי חנייה. גם כשחילקנו את כל המכוניות בין כל החניות ואם צבענו בכחול לבן, אנחנו מגלים שגם החנייה שהיא לכאורה אמורה להיות בתשלום ושהמשאב הוא מאוד מאוד יקר, ראשי העיריות עדיין מחלקים את המשאב הזה בחינם. דבר ראשון שניסינו לאמוד או לברר זה כמה תווים יש בכל עיר ולחלק את זה במספר המכוניות הרשומות. אז למשל בהרצליה ובגבעתיים אנחנו גילינו שיש יותר תווים חינם שמחולקים לתושבים מאשר מכוניות רשומות. כלומר, יש פה איזשהו אבסורד כזה של אנשים שיש להם במכונית 2 או 3 תווים של ערים שונות והם מתניידים ביניהם וחונים בחינם. יכול להיות. אוקיי. אז אנחנו נבדוק את זה. כלומר, יש איזשהו מתאם ביחס לאוכלוסייה. לא, זה הגיוני, כי אנחנו, כשהסתכלנו על הנתונים עצמם, אנחנו רואים שברעננה יש יותר מכוניות מבית שאן. שאלו פה לגבי האמיתות של הנתונים של כמה מכוניות רשומות בכל עיר, אנחנו נבדוק את הנושא הזה. אוקיי, אנחנו נבדוק את הנתונים האלה. כמובן, גם המחקר הזה ימשיך. חלק מהעיריות לא יודעות בכלל, אלה נתונים שהוצגו מבקשות חופש מידע שהגשנו. אז מה אנחנו מרגישים שנדרש? אז דבר ראשון אנחנו מבינים שהיות ומלאי החניה ברחוב לא יעלה והביקושים יעלו, רמת המינוע בישראל היא רמת מינוע נמוכה יחסית לאירופה, כלומר הצפי, אם תשאלו אותי, כמות המכוניות במדינת ישראל תעלה, היא לא תרד ללא קשר לאיזה מדיניות אנחנו ננקוט, אז אנחנו במינימום יכולים לנתב את המשאבים שעומדים לרשותנו בצורה טובה יותר. אז דבר ראשון אנחנו ממליצים לבטל את הפיקוח על המחירים. כמו הלחם היחיד וכמו החמאה, גם מחירי החנייה במדינת ישראל היא מוצר מפוקח על ידי משרד הפנים, והעיריות גם דואגות שהמחיר יהיה נמוך מזה. זה יוצר כמובן את כל בעיות הגודש והפקקים והעלויות החיצוניות שאנחנו כל היום מדברים עליהם. אנחנו ממליצים לגבות על חנייה את המחיר השולי שלה, אוקיי? כמו באסף פארק בסן פרנסיסקו, למי שמכיר, שחניות יעלו כמה שצריך בשביל לבצע מה שנקרא תמחור ביצוע, כלומר שתמיד אפשר יהיה למצוא חניה ושהעלויות החיצוניות יהיו במינימום. אגב, שהעלויות החיצוניות יהיו במינימום. הדבר הנוסף הוא כמובן מחיר דינמי, צביעת אזורי ביקוש בכחול לבן. יש עיריות שאפילו לא עושות את זה, כלומר הן מאפשרות, הן לוקחות משאב מאוד מאוד יקר ומחלקות אותו ממש בחינם, וזה מגדיל את הביקוש לרכב פרטי. יש עוד שני צעדים משלימים שלא נרחיב עליהם. הראשון הוא ביטול תקני מינימום ומקסימום בבנייה, ומס אמת על חנייה בעבודה, שזה גם שני דברים שמאוד מאוד מגדילים את הביקוש לרכב פרטי. לגבי התווים אנחנו ממליצים מאוד להפסיק את הג'ונגל הזה, ויש, בגלל שזאת מדיניות שהיא מאוד מאוד לא פופולרית, אז השלב הבסיסי מהקל הכבד הוא לנהל נכון את המלאי ואת הרישום של הרכבים, כלומר יש מקומות שבהם התווים הם ל5 שנים, יש מקומות שהתווים מחולקים לכל דורש. באיפה שאני גר, שכונת נחלאות בירושלים, כל דירה זכאית ל4 תווי חנייה. עכשיו, כל השכונה יש 400 מקומות חנייה בלבד. אנחנו ממליצים אולי לבצע דור א' וב' של תווים, כלומר דירות חדשות שיבנו יהיו ללא זכאות לתווי חנייה,
זה יהיה חלק אולי הדירה הזאת תהיה יותר זולה, אבל אנשים יוכלו לבחור אם הם רוצים לקנות דירה עם תו חנייה או בלי תו חנייה. הדבר העיקרי לדעתי שאנחנו צריכים להתכנס אליו לטווח הארוך הוא תמחור של התווים. לא תהיה ברירה, נצטרך פשוט העיריות יצטרכו לקחת כסף מהתווים האלה. והדבר האחרון הוא מנגנון תגמול לתושבים. אני אישית מאמין שצריך להחזיר לאנשים את הכסף בארנונה, אבל תקצוב של מנהל קהילתי, מתנ"ס, תאורת רחוב, תחבורה ציבורית, כל מימון מהסוג הזה ישפר את היכולת שלנו לשכנע את התושבים באותה שכונה לתמחר את התווים או לצמצם אותם או כל דבר מהסוג הזה. וזהו, תודה רבה לכם.